שלום, הגעתי לרמת הגולן 4, דירה מספר 3, דירת 4 חדרים בקומת קרקע עם נגישות מלאה. זאת הלובי הכי מפוארת שיש ברמת אשכול. זה בניין ששופצה בתב"ע 38 לאחרונה על ידי חברת קפיטל גולד הידועה. הנה יש גינה מסביב, מקום בטוח לילדים לשחק. זאת דירה שבעלת הבית שיפצה בעצמה ברמה יותר גבוהה מהקבלן. לא תראו, סלון יפה. יש מיזוג בכל החדרים. הדירה מגיעה עם כל מרוהטת לגמרי, עם כל מכשירי חשמל. אפילו יש כאן מכונת כביסה ומכונת ייבוש. וכאן יוצאים למרפסת ענקית של 20 מטר. ברמת העיקרון, כל אחד יכול לחשוב מה אפשר לעשות עם זה. עכשיו ברמת העיקרון, אולי לבקש יותר ולבנות כאן, לסגור כאן עוד חדר. בואו נראה, ניכנס לחדרים. יש כאן שירותי אורחים. יש כאן אמבטיה מלאה. אפשר להחזיר את זה למצב שיש אמבטיה. כבר עושים כאן אמבטיה במקום הכיור, מחליפים את הדלת ועושים כניסה מהצד השני. ואז אפשר שיהיה גם כיור, כאן חדר אחד. כפי שאמרתי, יש מיזוג בכל החדרים. זה חדר הורים, גדול יותר, עם שתי חלונות. והנה הממד. בנוסף לזה יש מחסן עם חלון. זאת דירה מצוינת, רק להיכנס.